את ידך. פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורא ושלום. פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורא ושלום. אני לא רציתי לבנות את הבית שלי, אני רציתי לבנות יישוב. החלום שלי היה להקים יישוב. אנחנו יושבים פה במרכז היישוב, אני חולם את מרכז היישוב הזה. אתם רואים פה שטח, זאת תהיה הפיאצה של שמשית, פה הסתובבו אנשים. אתם רואים את המעון, ילדים כבר מסתובבים שם. אני רואה את החיים פה, את המפגש בין האנשים, את האינטראקציה, את היכולת של האנשים שהרימו את הפרויקט הזה. מי שהרים את הפרויקט הזה זה האנשים. לעשות ולעשות לאחרים. למעשה אתה יוצר תרבות אחרת, אתה יוצר שפה אחרת, אתה יוצר חיים אחרים, ערכים אחרים. לגוע באדמה ולחבר את זה לאנשים, זה למעשה הדבר היפה ביותר בהקמת היישוב. פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת, וכל הנפגש בדרכו קורא ושלום. והוא צוחק גבורת דורות מן ההרים, ונכלמות משתחוות המלחמות הבאים. להוד 1000 שנים מפקות במסתרים, 1000 שנים צעירות לפניו, כפלג צונן כשירו עם כענב. פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת, ורואה כי חזר האביב כמו ריק שוב אילן מן השלכת. פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת, ורואה כי חזר האביב כמו ריק שוב אילן מן השלכת. יחד לב אל לב נפתח טעון שבשמיים, יחד לב אל לב נפתח איך שהלב נפתח חובק את העולם וחיכו לגדולה נשאיר לאהבה אמרו הכל אפשר זה לא מאוחר השחר עלה זמן לאהבה. היום אנחנו עושים את הקלונס הראשון ביישוב חדש וגדול בגליל. בחרו פה 6 קבלנים, אני חושב שהם מהטובים באזור. השתדלנו ליצור רצף ירוק שיאפשר הליכה רציפה ברגל לתושבים ממקום למקום בלי לעבור כבישים. גבעת שמשית עולה כמקשה אחת. הקהילה נבנתה לפני שבנו את היישוב. אנחנו חלוצים, אבל על הקטע של הביצות דילגנו. יישוב עם אנשים, יישוב עם רעיונות, יישוב עם ערכים, וזה החלום שלי. יש הרבה כסף. זה הדבר היחיד שיש לנהל. כן, זה מה שמנהלים היום. לראות יישוב בהקמה זה דבר מרגש. חוויה בלתי רגילה. העסק הזה אני מסתובב סביבו כבר 8 שנים, וטוב להגיע, איך אומרים, הגענו עד הלום. חגיגה. חגיגה בנשמה, חגיגה בלב. באנו לכאן לבנות את ביתנו במקום ירוק ויפה. שלא ראיתי יישוב שמוקם בצורה ניהולית כל כך מסודרת, מדויקת, אמינה, כפי שצריך, בזמן כל כך קצר, עם אנשים כל כך נחמדים, וזה העיקר ליישוב. אני רואה את העתיד שלי בשמשית, אבל זה גם מציאות, זה לא רק פנטזיה. לבנות משהו שאי אפשר לבנות במקום אחר באותם עלויות,
עופרי, בת 3 חודשים, דור ההמשך. מגרש 327, משפחת כוחן, אם ירצה השם עוד 1.5 שנה, מקובעים ביישוב עד עולם. פעם היו קיבוצים ומושבים, ועכשיו אנחנו ביישוב קהילתי, שזה מין עידן חדש של התיישבות. אבל בקיבוץ לא יודעים. הרגשה נפלאה. עברנו המון תלאות עד שהגענו לרגע הזה. זה רגע גדול, אנחנו חלוצים אמיתיים, מסתבר, ואנחנו מאושרים. נכון שיר? כן. באמת התגשם חלום. זה לא סיסמה, זה באמת ככה אנחנו מרגישים. חיכינו 20 שנה לרגע הזה. אנו מודים למר אהוד ברק, ראש הממשלה ושר הביטחון, ורעייתו נאוה, אשר כיבדו בנוכחותם טקס עלייה לקרקע של היישוב. תודה רבה. יש לך שמש בלבך, בוא והושט לה את ידך.